ברור שיש גם את הרוח האחדות של הצבא כשלוחמים. זה כמו באימונים ככה בקרב, זה במלחמה זה הרבה יותר אתה ביחד כל היום. הדבר שהכי פחדתי זה שלא אני לא יכולה לנגן בכינור אחרי זה. היה לי תפרים פה באצבע ופה ורסיסים. וברוך השם זה עבר, עכשיו אני מתאמן כל יום. זה ציור של, של הבית שהיינו בו. זה הבית עם שתי קומות, הקומה השנייה פה לא מצוירת. בעצם הבית הוא היה בקומה השנייה, ולמטה זה היה כאילו סתם חצר חנה כזאת, היה שם מסעיות. זיהינו שם שתי פתחי חיר כאילו, שהמחבלים שוברים את הקירות כדי לעבר ביניהם, שלא יראו אותם מהאוויר. וסיימנו לסרוק את החצר, אז באנו לעלות בחדר מדרגות למעלה לקומה השנייה בעצם. ברגע שחסנו לחדר מדרגות, גילינו פיר מתחת לחדר מדרגות, שזה היה משהו מיוחד, כאילו ממש בתוך בית שהם... שנמצאים בו, שיש בו פיר. זה הממפאי והממם שלנו. הם הגיעו, הוא הכין רימון לזרוק לתוך הפיר, והממפאי חיפה, הוא בא לראות הפיר, ואז הוא חיפה להמשך. כולנו הלכנו אחורה לקראת הזריקת רימון. היינו פה בתוך כל הבית. עמדנו, אני עמדתי פה. היה דלת פח כזאת לפיר, שכשהיית פותח אותה, היא הייתה מסתירה את הדלת של החדר מדרגות. וכשהוא פתח אותה כאילו, אז שם... לא ראינו מה קורה, הוא בא לזרוק את הרימון, ואז היה פיצוץ, היה בום מהחדר המדרגות. כולנו עפנו אחורה, כל החדר המדרגות, כל הבלוקים שלו כאילו נפלו, לא נשאר כלום, נשאר רק המזכרת של העמודים מבטון, והגיר המדרגות. ואחרי זה אני נופל אחורה, ואני זוכר שאני אומר, כאילו בגלל שהייתי בצווית אחרת, אז פחדתי שכאילו זה בגלל הרימון. ופעם הדבר הראשון שעולה לי לראש זה... שיש רימון וכאילו שבאסה שעמדתי פה בגלל הרימון וזה ואכלנו אותה. ואחרי שנייה אני מבין שזה לא היה פיצוץ של רימון, כי אני נזכר שנייה שהיה משהו גדול ואני רואה את החברים מסביבי כאילו נופלים, ואז ישר אני מבין את אותה תמונה כמו שיש בה תרגולים שלמדנו כל הזמן, שזה מה שנקרא רן, ושאין מה לעשות. ועכשיו והיה לי קשר כאילו בגלל שהייתי ב בחפק, אז סתם היה לי קשר שעוד אחד שהיה בפלוגה, והצלחתי לעלות בקשר לדווח שיש הרן, ואחרי כמה שניות הגיעו כל שאר הפלוגה, והיה פינוי מהיר של כל החברים. הממפק והממם שהיו בתוך החדר נהרגו, וכל שאר החברים ברוך השם משתקמים כל יום, משתפרים עוד הרבה. היה לי רסיסים בעצם הדלת פח הזאת שאמרתי, בכל הגוף, כאילו במקדימה, כל איפה בעצם שלא היה מגן, ברגליים ובפנים ובצבא. יש לי רסיס ליד העורק הראשי שכמעט ניתחו אותו, אבל בסוף הוא לא היה מספיק מסוכן כדי לעשות ניתוח מסוכן. כל איפה שהיה מגן, פה אין לי כלום, במשקפי מגן שזה ממש הציל לנו את העיניים, בקסדה. ברוך השם היה לי פגיעה פחות זה, ורק רסיסים בעצם מהדלת פח הזאת.